נהרג נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. זה לזעוק שנתקלים בעוול ולדרוש את תיקונו. אחי ישראלי זה תחושה של בית, ובית לא הורסים לאף אחד. אחי ישראלי זה הים, כי הוא של כולנו ולא של בעלי הון. אחי ישראלי זה להבין שאין אנשים עם מוגבלות, יש חברה שמגבילה אותם. צריך להציץ ככה מרחוק ולנחש מה יש במקרר. אני לא יכולה להיכנס לפנות של כאן. יש מדרגה. אחי ישראלי זה לסייע לכל מי שרעב, זה הדבר הכי מוסרי לעשות. אחי ישראלי זה להפנים את לקחי השואה ולהבין שמי שמבקש מקלט הוא פליט ולא עבריין. אחי ישראלי זה להיות סולידרי עם עובדות ועובדי הקבלן ולהיאבק למען העסקה ישירה. אחי ישראלי זה להיאבק ללא פשרות נגד הכיבוש והעוול המתמשך כלפי העם הפלסטיני. לשים קץ לאפליה, לדיכוי, לכיבוש ולמצור על עזה. חופש לעם הפלסטיני. אחי ישראלי זה להכיר בכך שלהתגייס או לסרב להתגייס לצה"ל זה מעשה פוליטי. זה להיאבק נגד קשרי הון שלטון עיתון ולתמוך בפריחתה של תקשורת עצמאית. זה לא לעצום עיניים ולהבין מאיכן מגיע לנו האוכל לצלחת. אחי ישראלי זה לדרוש שכר שווה לנשים ולגברים וגם לייצוג שווה במשרות ציבוריות. זה לפרק את חומת ההפרדה ולהבין שהמרחב הזה משותף לכולנו. בלי חומות בינינו. זה להיאבק למען חינוך משותף ליהודים ולערבים. בנג'יב אישי אלי אנג'ד יחוט אלוגתן, אלתקפתן, יחוט אחמד ומושף נפס אלמיזן. אחי ישראלי זה לדרוש את סיום הסגר על עזה. תראו איך הם חיים שם. שכהר בעטעת, איש פקו תעמלו? ופיש עלנו מטור, איש נעמל? אחי ישראלי זה לפעול למען האקלים והסביבה. אחי ישראלי זה לאפשר לכל אחד ואחת להתפלל איך ואיכן שבא לה. זה להבין שנשק מיועד להגנה ולא כדי למכור אותו לשליטים מפוקפקים. זה לא רק לצעוד במצעד הגאווה, אלא לפעול למען חברות וחברי הקהילה. אחי ישראלי זה תחושת האחריות שיש לי לאפשר לכל מי שנמצא פה להיות חופשי ושווה זכויות. ושאני לא אנוח עד שנוכל לחיות כאן כולנו יחד באחווה ובשוויון. זו החובה שלי וזה אחי ישראלי. אבל זה חזר נסק.
שייך שכי אני עובד משרה מליאה והמשכורת בסוף החודש לא מספיקה להוצאות בסיסיות. עבדות מודרנית זה כשהקבלן מוריד חצי שעה של הפסקת אוכל. המעסיקים שלנו, חברת הקבלן, לא הסכימו להכיר לנו כבעד מייצג וסירבו לדבר איתנו. כשאר הנהלת האוניברסיטה לא רק שאיננה עומדת מהצד אלא תומכת ועוזרת לחברות הקבלן. ואנחנו החלטנו שאנחנו חייבים למעשה להתאגד ולהילחם למען הזכויות שלנו, הזכויות שרק עם עצם קיומם תוכל באמת להתקיים פה עיתונות חופשית. וכיום אנחנו גאים להגיד שהצלחנו להחזיר את העבודה המאורגנת לעיתונות. זה כולל ידיעות אחרונות, זה כולל את הארץ, זה כולל את ערוץ 10, זה כולל את ערוץ 2, זה כולל למעשה כמעט את כולם. זכויות עובדים, גם לפליטים! זכויות עובדים, גם לפליטים! מקומם שדווקא בחג הפועלים בחרה הממשלה להוציא לפועל את חוק הפיקדון, חוק מזעזע שמאפשר לנגוס עמוק אל תוך שכר המינימום של מבקשי המקלט, שגם כך הם העובדים שמשתכרים את השכר הכי נמוך במשק. מה אומר החוק? לקחת 20% מהמשכורת שלנו ולשימו לצד בלי שיהיה לנו שיעורי עבודה, זה דבר ראשון, ואחר כך לקחת 16% מהמעסיק. מדברים כל הזמן כמה מבקשי המקלט האלה עולים לנו, החובות העבודים של בתי החולים, מתקן חולות, אף אחד לא מדבר על סכומי העתק האדירים שהם משלמים במיסים לקופת המדינה, שמעסיקיהם משלמים תמורת הזכות להעסיק אותם בעבודות שישראלים לא רוצים לעבוד בהן. יש ציבורים הולכים וגדלים בכל העולם שברור להם שהשיטה הכלכלית הנוכחית היא לא לטובתם. והממשלות עדיין לא משקפות את הרצון הזה. יש רצון חברתי הולך וגדל במדיניות חברתית כלכלית אחרת, ויש לנו ממשלות שהולכות לכיוון ההפוך, מפריטות ומגדילות פערים חברתיים. על זה אנחנו צועדים כאן היום, ועל זה אנחנו נצעד כל אחד במאי. נמשיך לדגול בגישה המעמדית לפתרון כל הבעיות, גם החברתיות, גם הפוליטיות, גם נגד הכיבוש וגם למען שוויון וחברה יותר צודקת בישראל. מפסיקות לפחד, מתחילות להתארגן. אני חושב שזה המקום היחידי שאפשר להיות בו. הטקס המשותף, אם הוא לא משותף, הוא לא טקס. ואני חושב שההחלטה של שר הביטחון למנוע מהשותפים הפלסטינים שלנו להגיע לטקס היא החלטה אווילית. וכדי להתנגד להחלטה הזאת ולעמוד יחד עם השותפים שלנו, כאן צריך להיות. دور اليوم كان بيوم الذكرى اني اكون بعرفه الحفل مع صديقتي نيتا قدمنا تصريح من زمان لحتى نحضر احنا كفلسطينيين وانا كمشاركه بعرفه الحفل بهذا اليوم بس للاسف انه ما طلع لنا تصريح وباخر لحظه بلغونا بهذا الشيء وعملنا هون برضه كمان كبث مباشر من مكان الستيج وكان في تجمع الحمد لله انه كان كبير من اسرائيليين وفلسطينيين בתל אביב זה מאוד ברור מהו יום הזיכרון, ברור מה המשמעות של היום הזה, החשיבות שלו, כל אחד מאיתנו חש את הכמעט קדושה של היום הזה. כשבאים לכאן, יום הזיכרון זה לא חלק מהלוח זמנים הפלסטיני, ויש צורך להסביר מה החשיבות של היום הזה. לשמחתי היה הרבה זמן לדיון. ראו שאנשים מאוד מזדהים עם המסר הכללי של רצון לפתור את הסכסוך, מספיק, לא, אין רצון לעוד קורבנות משום צד,
רצון לחיות ביחד. אותי מאוד מאוד מרגש, גם כבן למשפחה שכולה וכישראלי באופן כללי, לראות את ההתגייסות המונית, והיו פה מאות אנשים היום, רובם מכריע פלסטינים, שביום הזיכרון הישראלי הגיעו וכיבדו את היום הזה, כיבדו את המאורע הזה, וזה מרגש מאוד. ישבתי 130 ימים בכלא הצבאי בשל התנגדותי לכיבוש וסירובי לקחת חלק במערכת דכאנית השוללת את זכויותיהם של מיליוני פלסטינים. בסירובי אמרתי די. הגיע הזמן להתעורר אחרי 50 שנות כיבוש ולומר מספיק עד כאן. אני מבקשת להקדיש משואה זו דווקא לחברותיי בכלא הצבאי, הכלואות מסיבות שונות. בכלא פגשתי נשים צעירות שלא הייתה להן הזכות והחירות לבחור לסרב. האחווה והחברות שנוצרה שם בינינו תלווה אותי כל חיי. באתי עם הסיפור שלי, ובחודשי הכליה הארוכים פגשתי סיפורים וחוויות שטלטלו את עולמי, חדרו לליבי ושינו אותי כבת אדם וכאזרחית. גם לפני הסירוב לא הייתי עיוורת למעגלי הדיכוי הנוספים הקיימים בחברה הישראלית מעבר לכיבוש. כלפי נשים בכלל ובפרט מזרחיות, אתיופיות, רוסיות, מבקשות מקלט ונשים מאוכלוסיות מוחלשות נוספות. הודות להיכרות האישית והעמוקה שנוצרה לי עם החברות מיטה 5 בכלא 6 והבנות מהתאים החדשים בכלא 4. אני מחויבת היום למאבקים נוספים. ומשואה זו מסמלת עבורי את אש הסולידריות עם כל מי שנאבק ונאבקת על למען כבודם, שלומם וחירותם של אחרים ואחרות. ובנוסף, אני מאחלת המון כוח ואהבה לחברתי עתליה בן אבא שיושבת היום בכלא 4, ממני ומכולכם. תודה. חברים ושותפים יקרים, בנובמבר השנה חברתי תמר אלון ואני סירבנו להתגייס לצבא. ובגין כך רצינו 6 קליות בנות 4 חודשים סך הכל בכלא הצבאי. החיים שם היו אלימים במהותם, ולעיתים קרובות חווינו משברים וקשיים. אך בכל המסע המשוגע הזה לא פקפקנו ולו פעם אחת בצדקת דרכנו. נשארנו יחד גם כשהצבא איים והפריד, כי ידענו שהרוח שלנו נוסעות לא ניתנת לעצירה. תנועת השמאל נמצאת במקום קשה. אנו חיים בעידן בו אנו רודפים אחר האמת האבסולוטית, מטילים ספק בכל ומותחים ביקורת על כל צעד. בעידן בו מחנה השלום פוצל ופורק לעשרות קבוצות עקשניות. אנו זקוקים יותר מכל לאמפתיה ופשרה, להקשבה כנה למציאות ובחירות נאמנות לערכים. לשבת ולהתווכח, לחכות ולדחות את העשייה, בגלל חשש מטעויות או חלילה חריגה מגבולות הפוליטיקלי קורקט, הן תכונות משתקות שנכנסנו לעצמנו. כשלקחתי את הבחירה לסרב להתגייס, לא החזקתי בתואר במשפטים, יחסים בינלאומיים או מדעי המדינה, ולא הכרתי כל רגע היסטורי בתולדות הסכסוך. אני רוצה שהבחירה לשלם מחיר אישי ולהקריב את הדבר הבסיסי ביותר בו אנו מחזיקות, החירות, תהווה קריאה למאבק כנה ולא אסטרטגי. שהרגש והאמפתיה כלפי הכאב שתושבי הארץ חווים באופן יומיומי, תהווה סיבה מספקת לפעול, ולא נמשיך לחכות לאמת אבסולוטית ותשובות חדות. שהידיעה שאי צדק שמתרחש בשמנו ועל ידינו לא תיקבר תחת מגננות והצדקות מתוחכמות, אלא תחלחל עמוק אל תוכנו, תהפוך את קרבנו ותצא כזעקה לשינוי. שמעל הכל התקווה תהיה ההתחלה והסוף של כל צעד שאנו לוקחות. ולא ניתן לפחד לעצור בעדינו. אני קוראת לשינוי שנעשה מתוך מודעות, הזדהות ואמפתיה. כשאנו נתקלות בעוול, אין להגיב בסקפטיות והדחקה. צריך לפתוח את דלתות נפשנו לכאב החד והמטלטל, הרי פעולה חזקה וסוחפת באה מהלב ולא רק מהראש. יש להעיז ולהקריא מחיר אישי, וכן, גם להרגיש את הפחד, אנחנו אנושיות וזוהי עוצמתנו. כדי לסרב לא צריך להיות גאונה גדולה. אשת מילים או כריזמטית דגולה. זהו הקול שלנו, הסרבניות הצעירות, שעל אף השוני בעמדותינו, אנו מאחדות את המאבק סביב הידיעה שמה שנעשה פה הוא בלתי אפשרי, סביב התחושה שחייבת להיות דרך אחרת, וסביב התשוקה חסרת הפשרות לשינוי. לסיום, ברצוני להביע סולידריות עם שותפתנו, עתליה בן אבא האהובה, שברגעים אלה יושבת בכלא 4. היא דוגמה מעוררת השראה לאישה שפועלת מהלב ומחוש הצדק שטבוע בה כל כך עמוק, כשהניצוץ בעיני הדולק, אין דבר שעומד בפניה. בואו להפגנה מול כלא 4 ביום שבת לתמוך בעתליה. תודה רבה. אני פה מדליקה משואה, ועליי הצבעים של החברים שלי, השותפים שלי לניסיון ליצירת ישראל טובה, המאפשרת חיים של כבוד לכל תושביה ואזרחיה. הצבע האדום,
המסמל את הסוציאליזם ואת שותפיי לדרך במפלגה, הערבים והיהודים שמאמינים בדרך המשותפת ומתעקשים כבר כמאה שנה ללכת בדרך הזו, גם אם היא לא תמיד הדרך הקלה. הצבע הסגול. לשותפיי חדורי האמונה והעשייה שלומדים ביחד, מגיע למחיאות כפיים. שותפים מדהימים אשר פועלים כל הימים וכל הלילות, בכדי להראות שקיימת דרך אחרת, שאפשר להוציא אנשים מהסלון ולהביא אלפים להפגין למען שוויון, צדק ושלום. והצבע הטורקיז? של חברותיי, חברותיי מנשים עושות שלום, אשר מתעקשות להאמין ביכולת לעשות את השלום ביחד. חברותיי מאופקים ומדימונה, וחברותיי מסביון, מעלי זהב ומחברון, פותחות את ליבן ומפוררות את המחסומים שיצרנו לאורך חיינו, מתעקשות על שפה חדשה, של חמלה ושל אהבה. הטורקיז, אשר מסמל את שילוב הכחול מדגל ישראל והירוק של דגל פלסטין. אני פה מדליקה משואה, ויחד איתי נמצאים החברים שלי, השותפים שלי לניסיון ליצירת ישראל טובה, המנהיגים של תושבי הכפרים הבלתי מוכרים, אשר מאז קום המדינה פועלים בדרכים של שלום, בדרכי הדמוקרטיה, להכרה בכפרים שלהם, ביצירת עתיד לילדיהם במרחב הנגב, שגם אני שותפה בו, הפועלים ליצירת חיים של כבוד להם ולכל תושבי הנגב. וגם החברים השותפים שלי מתנועת הפריפריות, אשר מייצרים שותפות במקום של פילוג עמוק, מייצרים סדר יום משותף לחיים של כבוד להם ולכל אנשי הפריפריה. יחד איתי גם החברות והחברים מארגון הבית, כל אחר, אשר מקשיבים עם הלב, עם לב פתוח לשכנים בעזה, ממש מעבר לגדר. אני פה מדליקה משואה בכדי להודות לכל החברים שלי, לכל השותפים שלי, לניסיון ליצירת ישראל טובה, המאפשרת חיים של כבוד לכל תושביה ואזרחיה, לישראל ללא רעבים, המכבדת את העובדים. היום, חבר'ה, זה 1 במאי, חג שמח. ישראל ללא הריסות בתים, ישראל המכבדת את חיי כולם, ללא מחוסרי בית, עם שוויון אזרחי, תרבותי ולאומי לכל האזרחים, ועם עצמאות וכבוד וחירות לשכנינו הפלסטינים, גם לשובתי הרעב. תודה לכל השותפים שלי אשר מתעקשים על דרך האור והתיקון. איתכם ודרככם יש לנו תקווה. התקווה שטקס אלטרנטיבי לא יידרש לנו עוד. כשסופר לראשונה שידידינו נשחטים בהדרגה, קמה זעקה של פלצות. אז נשחטו 100. אבל כאשר נשחטו 1,000 ולשחיטה לא היה סוף, נפוצה השתיקה. כשהרשע בא כמו גשם נופל, איש אינו קורא עוד עצור. כשהפשעים נערמים, הם נעשים בלתי נראים. כשהסבל נעשה ללא נשוא, אין שומעים עוד את הצעקות. גם הצעקות נופלות כגשם קיץ. את השיר הנבואי הזה, כשרשע בא כמו גשם נופל, כתב ברטול ברכט כבר בשנת 1935. השתתתי בהפגנה של שלום עכשיו, בה נרצח חמל גרינצוויג בפברואר 1983. ראו מה קרה לחברה הישראלית במרוצת 34 שנים מאז. החברה הישראלית מדרדרת במזרון של גזענות אל עבר פי התהום. אנחנו יודעים שיש נקודה שבה התפרצות הגזענות מגיעה לנקודת אל חזור. ממנה אין שום דרך אחרת אלא ליפול לתהום. אנחנו צריכים לעשות ככל יכולתנו
למנוע את הנפילה הזו. עדיין בידינו הדבר. שירו של ברכט נכתב בהקשר של גרמניה הנאצית של שנות ה-30. יש לי הסתייגויות מהאנלוגיה הפשטנית שחלק מאיתנו עושים בהקשר זה. השיר הזה מופיע בכל אחד מ-12 הספרים שערכתי בנושא הג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה. כל ימיי הבוגרים אני עוסק בחקר השואה והג'נוסייד והוראתם. קודם בשואה ואחרי כן עברתי במודע לחקור ולהורות את הג'נוסייד. יותר ויותר אני משוכנע שאין צד שלישי. אין עומדים מן הצד. הבייסטנדרס הוא למעשה תומך במחולל והוא אחראי ואף השם מוסרית ולהתיג אף לגלית להתרחשות הרוע. אם אתה לא תומך בקומן, אתה תומך במחולל. חודש אפריל הוא חודש של ימי זיכרון לארמנים, לרואנדים, לקורדים וליהודים. ביום הזיכרון שלנו, שחל השנה בדיוק באותו יום שחל יום הזיכרון לג'נוסייד הארמני, לא הזכיר אף אחד את מקרי הג'נוסייד שקרו לעמים אחרים. יש לומר בקול ברור וכואב, ישראל ממשיכה לבושתנו להכחיש את הג'נוסייד הארמני, והיא ממשיכה להכחיש את משלוחי הנשק שממשלת ישראל שלחה למשטרים רצחניים ברואנדה ובסרביה, בזמן שחוללו ג'נוסייד ובעת שהוטל עליהם אמברגו, תוך הפרה בוטה של החוק הישראלי והחוק הבינלאומי. בכך אנחנו מחללים לדעתי את זכר השואה שלנו ואת זכר קורבנותיה. לאף אחד אין זכות לחלל זכר של ג'נוסייד, גם לא ואולי בעיקר לא לנו, גם אם ממשלות ישראל, גם אם נבחרו באורח דמוקרטי. אין לקח אחד מן השואה והג'נוסייד. השואה והג'נוסייד, הג'נוסייד והג'נוסייד היהודי בכלל זה מעוררים תהיות, שאלות, מחשבות קשות ומצוקות. יותר שאלות מתשובות. ואשר לי, ככל שאני יודע יותר, אני מבין פחות. אבל אני יודע שהשואה והג'נוסייד הם מעשה ידינו בני אדם. לי יש מסקנה אחת. יש ללחום למען קדושת ערך חיי אדם ואשר הוא אדם. לא תרצח. יש להיאבק למען שוויון ערך חיי אדם באשר הוא אדם. צועני, ארמני, טורקי, גרמני, יהודי ופלסטיני. בצלם אלוהים נבראנו כולנו. הבוקר נתקעתי בקניון במודיעין בעת הצפירה. רציתי ללכת קודם ולהיות לבד, לנסוע הביתה לנווה שלום וחד אל סלם. עמדתי בעת הצפירה. הרכנתי את ראשי והרמתי אותו מדי פעם והתבוננתי בשלושת הקופיות הפלסטיניות שעמדו מולי. כשנגמרה הצפירה אמרתי לקופאית שלי, אני בוכה גם על הקורבנות שלכם ואני מבקש סליחה. ראיתי את התרגשותה ואת הפתעתה. היא השיבה לי, תודה. אלוהים יברך אותך, כולנו בני אדם. כולנו זכאים לחיות בשלום. פתח קטן של תקווה. תודה רבה. פורום ארגוני השלום זה מסגרת פתוחה יחסית, שאמורה לתת מקום שבו הארגונים נפגשים, מחליפים דעות, יוצרים אינטראקציה ושיתופי פעולה. בפורום פועלים כ-120 ארגונים בכל מיני אופנים, בכל מיני אסטרטגיות, בכל מיני טקטיקות, חלקם ישראלים, חלקם דו-לאומיים, ויש ביניהם מעט תיאום. החוסר תיאום הזה גם מחליש, גם מבזבז אנרגיות, והמטרה של הפורום היא לא לקבוע דרך, אלא לאפשר את המקום שבו נוצרים שיתופי פעולה. השיח הזה בעיניי הוא מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב לי לשמוע אתכם ואיך אתם רואים את הדברים, איך אתם רוצים שיקראו לכם ולא איך אנחנו רוצים לקרוא לכם. להפוך את השלום למשהו שהוא יותר אטרקטיבי. זה לא יום עיון, זה יום עבודה, זה סדנה. כל השילוב הזה, כל המפגש בין
בין הפעילים של כמה ארגונים ביחד, זה עושה מין סיור מוחות מאוד רציני, וזה טוב מאוד. לאט לאט הולכת ונבנה תשתית חדשה ומעניינת של קשרים בין אנשים, בתוך ארגוני השלום הפעילים. החברה הערבית משובעת בהמון בעיות, חברתיות, כלכליות וכדומה. אם אתה מתחיל לטפל בבעיות האלה, אתה תשקע לגמרי, ואתה לא תרצה להתמודד עם הבעיה של השלום. יום השלום השלישי הזה שם במטרה לפתוח את השאלה מה קורה בקשר בין הארגונים לחברה הערבית בישראל. זו שאלה לא פשוטה, יש בה הרבה מאוד מתיחויות, רגישויות. כשאנחנו מדברים על כל הנושא של שלום ויוזמות לקידום השלום, האזרחים הפלסטינים בתוך ישראל הם מודרים מהשיח הזה. אם מסתכלים על הנוכחות בתוך החדר, שזה נוכחות שהיא יהודית מובהקת, ואני חושבת שזה אחד הנושאים היותר כואבים. אני בוגרת של כל התוכניות של הדו-קיום במדינה הזאת. וכרגע אני יכולה להגיד שאי אפשר לעשות מפגש ערבי-יהודי כשהערבי לא מספיק חזק. מחנה השלום הוא לא מחנה שהוא נגיש לפלסטינים אזרחי ישראל. אנחנו רואים את זה גם בכנסים שאנחנו עושים, אני חושבת שרואים את זה גם פה, גם במקומות אחרים, בין אם זה אפילו ברמה של שפה, ברמה של מיקום גיאוגרפי. לא להתעכב בשאלות כמו מהי תוכנית השלום הראויה, אלא בשאלה יותר מהותית, והיא איך בונים חיים משותפים ואיך יוצרים תנאים ההולמים רעיון זה. עלתה פה כל הזמן הסוגיה של גם הקומה, נקרא לזה, הקומה שבה נמצא המגזר הערבי, והאי המעורבות שלנו מי יודע מה בפעילות השלום. אז נתת לזה גם דוגמאות מהצפון, ושאצלנו בצפון יש יותר מעורבות ויותר פעילויות. תנועת צועדים יחד שהתחילה את דרכה, כ-40, היום אנחנו נספרים באלפים. היהודים חושבים שהם יודעים הכל על הערבים, והערבים אותו דבר חושבים שיודעים, אבל בעצם כולם מוזנים מהתקשורת. הערבים שחיים במדינת ישראל, אבל הם יכולים להיות המתווכים הכי טובים. בגלל שמצד אחד אנחנו חלק מהעם הפלסטיני, תרתי משמע. ומצד שני אנחנו חיים במדינת ישראל, מכירים את המנטליות ואת התרבות הישראלית, ויכולים במובנים האלה לגשר על פערי תרבות. אני חושב שבמובן הזה אנחנו סוג של החמצה, שאנחנו לא מצליחים להגיע למקום הזה. מצד אחד אנחנו ישר חשודים כפלסטינים, אז אנחנו ישר מוטים לצד הפלסטיני, ומצד שני כל אחד שידבר קצת לטובת מדינת ישראל, אז אולי יהיה חשוד כסוג של משת"פ במובן הזה. יש איזשהו מניע של ארגוני השלום, האמירה הזאת של ליצור פה, לשמור על רוב יהודי, זה מקום מאוד לא נוח עבור פלסטינים אזרחי ישראל, זה לא מזמין השתתפות, זה לא מעודד השתתפות. המציאות הזאת, כאילו שבה ארגונים אלה נוצרו ביוזמה יהודית, מתנהלים לרוב על ידי הנהלה יהודית, ממומנים על ידי כסף יהודים ושומרים על הגמוניה יהודית. הם מבטאים לרוב אינטרסים או מניעים מובהקים. התפיסה הרווחת היא שהפלסטינים אזרחי ישראל נהדרים במידה רבה ממחנה השלום. אני חושבת שהבוקר הזה נתן לנו כמה מהתשובות ללמה זה קורה בעצם. בין אם זה מדובר בקבוצה מוחלשת, שזו קבוצה שבאופן כללי לא מיוצגת בתחום הזה של ארגוני שלום ושל חברה אזרחית בכלל, אז פה אבל יש עוד איזשהם חסמים, בעיות גם מבחינה אידיאולוגית, גם מבחינה פרקטית. הפרי של היום הזה זה אותם דברים שכל אחד מהמשתתפים לוקח הביתה לארגון שלו, כדי להפוך את זה לתוכן שייכנס לתוך התוכניות והפעילויות שעושים לאורך כל השנה. אלסרום פלסטיני כבן 30, רק מירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.